ההפצצות האלה בסוריה, מה זה מפחידות? יכול להידרדר למלחמה בצ'יק? מפחיד. אני מקווה שהממשלה תגלה אחריות. מה נתניהו אמר שיהיה? ביבי עכשיו בסין. זה תקציב משוגע. זה לא להאמין שמעזים להגיש כאלה גזרות שנה אחרי המחאה החברתית. ועוד ביבי אמר שיוריד מיסים. טוב, ביבי עכשיו בסין. ערב טוב, אנחנו כאן במהדורת השבט. תוכנית החדשות האובייקטיבית ביותר בטלוויזיה. ללא מסור פנים. התוכנית שתומכת בחינוך חינם, בריאות חינם, רווחה חינם והורדות מיסים. ונפתח בכמה ידיעות. צהל הפציץ בסוריה. בהפצצת מתקנים אסטרטגיים בשטח סוריה נהרגו כ-300 איש. מהממשל הסורי נמסר, אנו מגנים בתוקף את המתקפה הנפשעת על אזרחי סוריה החפים מפשע. עוד נמסר מהממשל הסורי, האם יש מצב לדבר על איזה שיתוף פעולה בנושא מסוים, אנא צרו קשר. ראש הממשלה הפלסטיני המתפטר, סלאם פיעד, אמר, הסיפור שלנו הוא סיפור של הנהגה כושלת. במפלגת העבודה ביקשו להבהיר שאין להם שום קשר לעניין הפעם. אשת יחסי ציבור טוענת כי בכיר בערוץ אחד ניסה לאנוס אותה לפני 20 שנה. מהמשטרה נמסר כי מכיוון שמדובר בערוץ אחד, התיק ייסגר מחוסר עניין לציבור. וביהודה ושומרון, כרגיל, הכל בסדר גמור. כדי לבדוק עד כמה הכל שם שקט ורגוע, נעבור לכתבנו לענייני הכל בסדר בשטחים. מר וואלה סבבה, מה המצב בשטחים וואלה? סבבה. וואלה? כן, אני שומע אותך. כן, סבבה לגמרי. כמו שאתם רואים, האזור שקט ורגוע. אני כרגע עומד בהתנחלות הלא חוקית הזאת, שנמצאת ליד הכפר הערבי הפסטורלי, התבחל יהוד, שזה בעברית... סלט מטבוחה מיהוד. זה ממש לא הפירוש של זה. באמת, אז מה זה אומר? אז אני מבינה שהכל שקט, סבבה. לא הייתי אומר סבבה, רונית. יש כל הזמן התראות על תג מחיר ואירועי נקמה של מתנחלים. נקמה על מה? מה זאת אומרת? אמרת נקמה. על מה הם מבקשים לנקום? אין להם על מה לנקום, כי הכל סבבה פה. זה סתם דיבור כזה. וואלה. וואלה. אתה בטוח ששקט? כי נראה לי שזורקים שם אבנים. זה? לא, זה סתם מזג אוויר, חורפי, טיפוסי. אז יורד קצת ברד. עכשיו אביב. אביב? אז באביב המקומיים נוהגים לשחק עם המתנחלים חממו. לא! אני שרוף. מה זה, אמבולנס? יש פצועים? מה פתאום? הכל סבבה. פשוט אחד המתנחלים הם... הרגיש כל כך טוב, אז בא אמבולנס. לא הרגיש טוב, מה קרה לו? כנראה מזג האוויר, אמרתי לך, אבל צהל כבר ערוך לכל מקרה של פיגוע נקמה של מתנחלים. אתה לא הולך לראות מה מצבו? אין זמן אלחנן? יש דיווח על אירוע טרור, בית שרוסס בכתובת תג מחיר. אני חייב לצאת לשם. אוי, זה נורא, מה מצב הבית? בינוני עד קשה, אבל הסיידים מעריכים שהוא יצא מזה. והפצוע, הפצוע, סבבה. כן, הפצוע סבבה. אין לך נעם. כבר אמרתי לך. הכל פה סבבה. מה יש? מה כל כך דחוף? אני ממהר, אני צריך לטוס לסין. בגללכם אני מפספס את הביזנס לאונג'. זה החלק הכי טוב בטיסה. אני מצטערת, אדוני ראש הממשלה, אבל זה מקרה חירום. מסתבר שזה לא רק איתן ורטיימר. יש לנו עוד מיליונר שהחליט לשלם מיסים. מה, בלי מקלט מס? לא. בלי להעביר כתובת ללונדון? זה אידיוט. טוב, תעלי אותו על הקו. כן, שלום, מדבר ראש הממשלה בנימין נתניהו. אני מבקש להודות לך ששילמת מיסים למדינה. זמנים כאלה, כל שקל חשוב. איך כולם רבים עליה, אש ולאהבה, אך רק אני אתה יודע מהי אהבה.
מדוס עיניים ושולח יד. כמה זמן להם לוקח להבין שאת עירי, דגלך ניפי וליבי בוערת, אין לי עוד אחרת. עירי, עירי, עירי. כל אחד רוצה לקרוע, לחלק, לגזור, לא אתן להם לפגוע ועלייך אשמור. זו שכונה קשה ידעתי, מפחידה כל כך, לא לדאוג אני בבית, לא עוזב אותה. חניפי וליבי בוערת, אין לי עוד אחרת. עירי, עירי, עירי. גם כשרחוק הייתי מבולבל נואש, כשלקחו אותך ממני את כבשת הרש. גם אז שנינו לא שכחנו לנו לב אחד. לעולם אני מבטיח לא תהיי לבד. בליבי בוערת, אין לי עוד אחרת. עירי, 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 דגלך ניפי, בליבי בוערת, אין לי עוד אחרת. עירי, עירי, עירי. ועדת השחרורים החליטה שלא לקצר את עונשה של אתי אלון, שגנבה 250 מיליון שקל מהבנק למסחר. הוועדה הסבירה כי הגניבה פגעה קשות בבנק שהיה זקוק לכסף כדי לתת אותו לנוחי דנקנר. דרמה בשס, יושב ראש המפלגה אלי ישי הודח ובמקומו מונה חבר הכנסת אריה דרי. דוברו של אלי ישי מסר פשוט לא יאמן עד לאן הגיעה האפליה של מזרחים במדינה. מחקר חדש קובע התמכרות לפייסבוק עלולה לגרום להתקפים פסיכוטיים. טרם נמסרה תגובה מלשכת שר האוצר. מה הפעם לעזאזל? אתם יודעים שאי אפשר לסמוך על הצ'קים שעושים באינטרנט. אני חייב להיות שם שעתיים לפני, יש לי פה מרווח זמן קריטי עד השביתה הבאה. שחררו אותי כבר. אגב, מושי מושי, זה יפני או סיני? אני תמיד מתדלבל. זה חשוב לי, אחרת לא הייתי שואל. יפני, אדוני. סליחה, אבל זה מקרה דחוף. במה מדובר? זה רוני מזרחי מפתח תקווה, אדוני. היו לו מילואים בבעלי שהוא הגיע בזימון הראשון, בלי לבקש דחייה אפילו. טוב, נו, תעלי אותו לקו. רוני, שלום. מדבר ראש הממשלה בנימין נתניהו. תשמע, תודה רבה לך שהגעת למילואים. ונסיים בידיעה משמחת. חבר הכנסת ניצן הורוביץ ממרץ הכריז כי התמודד על ראשות עיריית תל אביב. מלשכת חבר הכנסת נמסר עוד, שמחתי לשרת בפרלמנט של מדינת ישראל. ישראל היא שכנה חשובה שלנו, אבל הגיע הזמן לחזור הביתה ולשרת את המדינה שלי. עד כאן מהדורת השבט. תוכנית החדשות האובייקטיבית ביותר בטלוויזיה. ללא מסו, פני. איתו!